בוקר טוב, איפה אני מזמינה תור לארנונה? תודה. סליחה? איפה אני מבררת לגבי הארנונה שלי? סליחה? איפה אני מגישה פה בקשה לטופס 4? איוש, יש פה אירועים החודש? אוי, ארצי, ארצי, מה יהיה? מה יש למה לי שכולם מצביעים עליו? תגיד, לא בא לך לשנות את הלוק האיפסטרי למשהו יותר מעודכן?